אפשר להגיד שלום לשר? שלום עליכם, איפה אתה? עוד לפני שנכנס עם המלחמה שילשנו את המספר של רישיונות נשק. עכשיו יש 55,000 בקשות, אתה מבין את המשמעות, אבל אנחנו משתדלים כמה שיותר, מקצרים, מקצרים. מה זה כיף? אני מסתכל, לא. עכשיו אני רוצה לראות את התהליך, הכל בסדר. אני רק רוצה שיקבלו, זה מה שחשוב. מה העניינים? אני ממש לא זכן. אוהב אתכם, כשאני מברך אותך. נשק מציל חיים. צלם אותו מהצד השני. מבחוץ, מבחוץ. תהיו אתם כבר המצאים. מה זה קורה לו מניעה? במקום צלם, תגידו שיביאו יותר נשקים, אין נשקים, מה קרה? איפה אתה מאיזו? אנחנו עכשיו בשידור לייב בפייסבוק בעוד חלוקה של נשק פעם באזור בגביה, מלאכי, מועצה זו חוף אשקלון, מתאים עוד ועוד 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 נשקים. הנה תראו את הכמות של האנשים שבאים ורוצים להתחמש לכיתות כוננות נשק מציל חיים. עכשיו, ממש עכשיו, כשאנחנו מדברים בוועדה של צביקה פוגל, ועדה לביטחון לאומי, אנחנו מעבירים ומשנים עוד תקנות מרובעי 07, זה הולך להיות רובעי 03, תלוית לוחם כמובן, רובעי 07 לרובעי 03, עוד כל מיני דברים שאנחנו עושים כדי לקרוא לאנשים, תתחמשו עוד נשק ועוד נשק ועוד נשק. ואנחנו ראינו את זה במה שקרה באסון הנורא, מקומות שהייתה כיתת כוננות חזקה שהיה נשק,
הממדים היו אחרים לגמרי, ממקומות שלא הייתה כיתת כוננות ולא היה נשק. נשק זה מציל חיים. אפשר לעשות את זה בשתי צורות היום, או כיתות כוננות, התנדבות למשטרה, התנדבות למג"ב. זה חשוב מאוד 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 מאוד. זה גם בשני יש ערך בזה, להתנדב, לעזור, לשרת, להציל את המולדת הכל כך חשובה לכולנו. ומצד שני, אפשר לבקש באגף לכלי ירייה נשק, רישיון לנשק אישי. עכשיו, שימו לב, האגף מוצף. כבר לפני המלחמה הגדלנו את הרישיונות. בשנת 21 היו 10,000 רישיונות, ב-22, 12,000, 23, עד עכשיו, עוד לפני המלחמה, 27,000 רישיונות. זה המון, זה המון, אבל אנחנו רוצים הרבה הרבה יותר. לכן בגלל שהאגף מוצף, לא שייך להתקשר עכשיו למוקד הטלפון. יש אתר אינטרנט, אתר אגף לכלי עירייה, לכתוב את זה, יש שם בקשה לרישיון נשק, צריך למלא את כל הפרטים, לעשות בדיוק מה שמבקשים שם באגף. ולאט לאט אנחנו נותנים בסבלנות, כמובן אם הייתי יכול הייתי מחלק עכשיו לכל מדינת ישראל, לכל אוהבי ישראל, לכל נאמני ישראל נשק, אנחנו מנסים לעשות את זה. יש איזשהו תהליך, כמובן צריך בדיקת רופא, צריך אישור שאין עבר פלילי, אבל צריך נשק, כולנו צריכים נשק, נשק מציל חיים. ותראו את ההתגייסות, האנשים, כיתות הכוננות, רואים, זה מלח הארץ. זה אנשים שרוצים להתנדב ולעזור לעם ישראל, לעזור ליישובים שלהם, לעזור לקהילות שלהם. הם מציל חיים. כאן זה הארגזים. רואים הנשקים טובים, יצאו ממש מהמפעל, ובעזרת השם יהיו עוד הרבה הרבה נשקים. אנחנו כל הזמן קונים וקונים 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 וקונים, משתדלים מאוד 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 להגדיל את המעגל. אתם רואים כאן את התחמושת, את המחסניות, כל אחד מקבל 4 מחסניות, ואיתנו כל גיבורי מג"ב שנמצאים כאן, הלוחמים שלנו, הלוחמות שלנו. צריכה גם לדעת, אני אומר את זה כל הזמן, קרן אור באפלה, קרן אור באפלה, השוטרים האלה והלוחמים האלה שהצילו את המדינה והצילו את האנשים. אני לקחת אותה, מה שלומך, מה העניין? אני אשרף אותך דקה, אם אתה יכול לשמוע אותי שנייה. אני אגיד לך מה שלומך. אני לקחתי את הרוצחים של אילן סלובר בספורטה. אני לקחתי פה מחבלים במושב אימונים. זה הצלה שקיבלתי. אני מבקש ממך את הטלפון שלך, אני רוצה לדבר איתך, עושים לי בעיות על הנשק. היה לי נשק 30 שנה, והמשטרה עשה לי בעיות. זה קודם כל, יש פה את הטלפון שלי. תרשום אתה. רגע, דיברתי עם אריה, עם הנהג שלך. תן לי, תן לי, אני אטפל לך משהו. קח את זה, רגע. מה הטלפון? שם לי את זה, ואני רוצה שתדע דבר אחד. הכרת הטוב שלי, אגב, אליך, זה לבוא ולהגיד לך תודה. אנחנו חובה להגיד לך תודה. תודה רבה על כל העשייה. זה בטח... תודה רבה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אני גאה, ובתקופה הזאת, השר של השוטרים ושל הלוחמים, כל הזמן ידעתי שיש לנו משטרה טובה, ויש לנו לוחמים חזקים, ומג"ב חזק. אני לא יודע כמה. שבמלחמה האחרונה, שמעתם, מנעתם מהם
להגיע לתל אביב. אגב, על כל יחידותיו והמשטרה, על כל יחידותיה. תודה רבה, אני שרחב לכם. אני כל כך גאה ששחררתי עוד כסף ונתתי ואני מעלה מזכורות, כי אתם מגיע לכם את זה. ואני יודע שהם לא עושים את זה בשביל זה, אבל כדי להציל את המדינה הזאת, כולנו רוצים לנצח ולשבור להם את עצמם. שם, שם. תודה רבה, תודה. איזה יופי, תראה, מסתכל שוב. תסתכלו איזה יופי. אני לקחתי לכל שם חדים שלנו. מכניס אותו הפוך, אם בהתחלה הוא היה ככה, עכשיו אני מכניס אותו הפוך כדי שהוא ינהל. אוקיי, אני מכניס אותו, תופס את הזיז עם איזה מברג. שימו לב, תופס את הזיז עם איזשהו מברג, מוציא אותו החוצה עד שהוא נכנס פנימה וננעל. במצב הזה יש לכם שתי נקודות אחיזה, גם מפה, גם מפה. אבל בחלק הקדמי לא נוגעים. זה וסת גזי, כמו שאמרתי, לא להתעסק, לא לפרק, לא לנקוד. רבותיי, אז זהו, אנחנו מסיימים את השידור הישיר מכאן. אתם רואים את הנכונות, אתם רואים את ההתגייסות, אוכלוסייה אזרחית, רוצה להגן על הבית, עושה את זה כמובן, יחד עם צה"ל, הגיבורים שלנו, יחד עם המשטרה ומג"ב, כל הלוחמים המתוקים שלנו. אני קורא לכם, התחמשו, נשק, מציל חיים. אחד, אחד. Okay.